שלום לכם, ערוץ 20, אנחנו בשידור חי עם תוכנית חדשה, כבר שמריחים בה את ירושלים ואת יום ירושלים. אנחנו כאן עכשיו עם משה ולדמן ומשה דגרציה, מהפורום המוזיקאים הירושלמי. אתה מטעם העירייה, נכון? אני מנהל המחלקה למוזיקה בעירייה. יפה. אני יסדתי את הפורום הזה. ספר לו מה זה הפורום הזה. תשמע, קודם כל, באמת, אנחנו אגף תרבות ואומנויות, יש לנו אג'נדה לקדם את הצעירים בירושלים. שלא יחפשו את הכביש לתל אביב. יש כזה כביש בכלל? לא מכיר אותו. יש כביש. תמיד אמרו, מה המקום האטרקטיבי בירושלים? זה הכביש לתל אביב. אז אנחנו רוצים שישארו פה, ולכן אנחנו מנסים בכל דרך, בכל צורה, לקחת את כל אתה יודע, עשרות ומאות מוזיקאים שנפלטים מהבתי ספר שיש לנו, מהאקדמיות, ולהשאיר אותם פה, לטפח אותם. ואתה יודע מה? זה קצת מתחיל להצליח לנו. באמת? כן. תן לי הוכחות שזה מצליח. הוכחות. למשל, הפורום הזה שדיברת עליו, שהיום הגענו לסביבות ה-150 חבר'ה, צעירים, כולם מוזיקאים, מוכשרים בצורה לא רגילה, והגדנו אותם ביחד, תחת מטריה מסוימת שמשה ולדמן, ידידי היקר, הוא מנהל אותה, מרכז כל הפרויקט הזה. אתה מנהל הפורום. מנהל הפורום. ומוזיקאי בעצמך. ומוזיקאי בעצמו. מוזיקאי בעצמו. תכף נגיד לדבר. ויש כן. בירושלים כל כך הרבה מוזיקאים, שבאמת יותר קל למצוא מוזיקאי מאשר אחד שלא מנגן. עד כדי כולם כך. מנגנים, כן, כולם מנגנים, כולם שרים, כולם... ואני כל כך מאושר מהתפקיד הזה, באמת. למה? אני כל הזמן במפגש עם מוזיקאים, עם חבר'ה נורא מוכשרים, כל הזמן. ואני מציע להם במות, והם מתקשרים אליי, והם רוצים זה ורוצים זה, ובאים עם פרויקטים. תן להם סוג של במה של... מוזיקאים לא כולם למשל, מוכרים. למשל, סינגר סונגרייטרס. אתה מוציא קול קורא, מי מחבר שירים ורוצה לבוא ולשיר? יפה. אוקיי? אחד. מקורוק, שבושה גם היה מדריך שלו. חבר'ה שרוצים לעבור סדנה מבוססת על המקורות, ובהשראת המקורות לכתוב שירים חדשים ולהקליט אותם ולהופיע איתם. וכל אחד יכול שהוא... כל מוזיקאי כן. שרוצה לי... כל מוזיקאי לנסות. יש לנו... הקמנו מרכז למוזיקה מדהים. תל אביב קטנה כזו, אתה יודע, בגבעה הצרפתית. קוראים זה קניה 4. יש שם אולפן הקלטות. החבר'ה באים, מופיעים שם, הופעות ראשונות. אנחנו מאמצים אותם. נותנים להם את הבמה הראשונה הזאת. אתה מבין? אם קהל, לא קהל, אנחנו נותנים להם את הבמה. אנחנו מכינים להם כרטיס ביקור. בואו, תופיעו, נצלם אתכם, ועם הכרטיס ביקור הזה תפרסמו את עצמכם. אנחנו מביאים להם פטנטים, סדנאות. פטנטים, פטנטים כן? שכולם נהנים. סדנאות, מה... הרצאות. מביאים, עכשיו יש לנו פרויקט, למשל, שמשה ארגן, עם מיטב היוצרים, המוזיקאים, באמת הטובים ביותר שיש לנו בארץ, הם באים ומספרים על ההתמודדות שלהם עם הקורונה, עם התקופה הזו, איך זה מפשיל להם עם המוזיקה. והם מדברים עם המוזיקאים, כמובן, דרך המחשבים והטלוויזיה, ובפורום, הזומים למיניהם. בזומים למיניהם. אבל אנחנו יוצרים אינטראקציה כזו שהם יכולים לדבר איתם וכו'. יש לנו סדנה לאולפן הקלטות ביתי. שעכשיו חמישה מפגשים עם שני יוצרים מומחים לתחום הזה, שהם מספרים להם, מה אתה עושה ברגע שהקמת אולפן בבית? ויש לך את הקיובס וכו', איך עובדים עם זה? אנחנו מאפשרים להם פסטיבלים. פסטיבל מוזיקה שהיה צריך להיות עכשיו התבטל בגלל הקורונה. שמע, זה שמע כמו חגיגה אחת גדולה. כן. ממש. היום הוא היה ברדיו קסם, משה, עם איזה 14 מוזיקאים שניגנו ושרו מהתוצרת שלהם, קראנו לזה ירושלים עכשיו תמונת מצב. בואו תראו מה היוצרים שעל היום עושים במוזיקה. זה מהנקודה של העירייה, נכון? מהמחלקה כן. של העירייה. בואו נשמע את זה נשמע מהנקודה שלך. אז מהנקודה שלי, אתה יודע, אני לפני שנתיים נכנסתי לתפקיד, נטלי אוריון הקימה את הפורום יחד עם משה. ומהנקודה של המוזיקאי היוצר, יש הרבה מרחק בין היצירה בבית, אתה כותב את השיר, לבין הרגע שהשיר הזה נוגע בקהל, מתלווים אליו נגנים שנגנו אותו, והמעבר הזה לרוב הוא מלווה בהרבה שאלות שאתה לא יודע לענות אותן לבד. ויש בשנים האחרונות תנועה גם של שיתוף מידע בהמונים, ובדרך הפייסבוק קבוצות כאלה שעושות את העבודה הזאת, אבל אין כמו קהילה מקומית שמכירה את המקום, מכירה, ואפלא ופלא, יש גם עירייה שתומכת. זאת אומרת, אנחנו כמוזיקאים רגילים להיות חשדנים בבירוקרטיה ובמערכת, ולגלות שיש עירייה שתומכת ורוצה במוזיקאים, לא רק בשביל שהם יישארו בעיר, אלא בשביל שהם יפרו את העיר בתרבות. אז אני כמוזיקאי רציתי גם לקבל את השירותים האלה, והבנתי שאם אני רוצה להיות חלק מזה, אני גם צריך לקחת אחריות ולקדם את זה ולהיות עבור מוזיקאים אחרים. ואני נתרע מזה. זאת אומרת, קודם כל יש את כל הסדנות והתוכן שמשה אמר, ובעיקר מהקהילה ומהקהילתיות, במובן הזה שאני, יש לי עוד אנשים לשתף אותם במחשבות שלי כמוזיקאי, שאלות שאני נתקל בהם כיוצר, וזו קהילה שהולכת וגדלה, וגם אני אומר לך שירושלים, משה דיבר על לא לעבור לתל אביב, אז אם
מקשיבים... אנשים מתארי עוברים לירושלים עכשיו. אז יש כמובן טרנד אחר, אבל אני אומר, המוזיקה הירושלמית, היוצרים האישיים לא יודעים את זה, אבל ביחד נוצר פתאום איזושהי אווירה מסוימת, שהולכת לדעתי להשתלט על, על, על הרשתות. זאת אומרת, זה משהו אחר, זה סאונד אחר, זה אנשים שמביאים... ואני ביניהם... עומק, עמוק, המון עומק. אתה החלטת גם שיר, אנחנו יודעים, שיר בקליפ כזה מיוחד בזמן ההסגר של הקורונה. נכון. נכון, מגדלים. נכון. אני יכול לראות את זה רגע, אפשר נראה את זה, כשגם הצופים יראו. אני אשמח, בוא נראה. זה, זכיתי להכין את זה גם באמת במסגרת נוספת של תמיכה של העירייה, של יוצרים בבית. יוצרים בבית. 150 חבר'ה יצרו מוזיקה בבית, שלחו אלינו ואנחנו תגמלנו אותם כספית. וואי. בוא נראה את הקליפ הזה שהכנת. לפני שתראה אותו, אני אשמח שתראה אותו. אני אומר, השיר מגדלים הוא אנטי מגדלים, במובן הזה שירושלים, למשל, שאנחנו הולכים לקראת יום ירושלים, אני חסיד של רב, רב אושר קוראים לו, שהוא לא חי, רב אושר פרוינד, ויש סיפור שמיוחס לו, שהוא אומר שהיה הולך איש מטורף או איש פשוט בשוק, והוא אומר, ירושלים של מעלה היא ירושלים של מטה. זה הדיבור. וזאת אומרת, כי ירושלים היא לא רק ירושלים של מעלה, בגלל שהיא עם הקבצן בשוק, עם הסדרה של השוק, עם האבן הירושלמית, זאת אומרת, יש את החיות במטה, וירושלים היא לא נדלן, והיא לא מגדלים, ויש בשמיים באדמה. אז זה השיר. טוב, בוא נראה את מגדלים, את הקליפ שהכנת, בבקשה. לא מגדלים, לא מדברים אליי. חידלו לבנות את העיר. לא מגדלים, לא מדברים אליי. חידלו לבנות את העיר. לא מגדלים, לא מדברים אליי. חידלו לבנות את העיר. אני נפוץ לכל עבר, אין מי שירים. אני נפוץ לכל עבר, ככה יש שירים. אוי הרחובות, אוי הם קוראים אליי. ארד לראות את העיר. אוי ספסלים, אוי הם טובים אליי. ארד לראות את העיר. אוי הקירות, אוי הם קרבים אליי. אוי מגדלים, אוי הם קורסים עליי. חידלו לבנות את העיר. אני חוצה את הגשר, אין פה אלוהים. אני חוצה את הגשר, ככה יש שירים. אני חוצה את הגשר, איפה אלוהים? אני חוצה את הגשר, ככה יש שירים. אורות אדומים נמרחים, נמרחים על ההר. אנשים נשכחים, נשכחים על ההר. אלים נשכחים, נשכחים על ההר. תשמע, לא מגדלים הזה. תודה. לא, באמת אני אומר, זה... מזל שיש לכם כזה דבר.
כי אתה יודע, אדם שרוצה להביא איזה משהו אומנותי, שהוא לא עכשיו בשגרה הרגילה, לא היה עושה את זה בלי העזרה שלכם, כי זה באמת, יש פה איזשהו ניחוח אומנותי אחר, שלא רואים כל יום. ניסיוני. ניסיוני. ולא כן. מתחנף. ולא מתחנף בכלל. זה מה שאני אוהב בו. ותשמע, זה גם כזה, ואיפה יצגת את כל הצילומים האלה? זה יש, יש מאגרים חינמי. זה וידאו ארט, נכון? זה וידאו ארט, זה בעצם וידאו ארט או קליפ ארט, כן? ויש היום מאגרים שלמים של חומרים חינמיים שאפשר להשתמש בהם וכלים חינמיים. וכן, אם עושים את זה עם מספיק אהבה, אפשר גם להיות קמצן ולהוציא תוצרים. אז אני יכול לסכם את הדבר הזה, שיש פה את הדבר הנפלא, עבור עם ירושלים הזה, מיוחד לאנשים, שיש להם רעיונות, שיש להם כל מיני דברים פנימיים שלא יוצאו החוצה. הם אמנים אמיתיים, אנחנו לא שופטים אותם, לא, מוכרים, לא בודקים את זה לפי הרייטינג. אנחנו שופטים להם מקום ויכולת אפשרות. להביע נכון. את האמנות שלהם אנחנו החוצה. אנחנו מאפשרים, זה התפקיד שלנו. מאפשרים. לאפשר. לא שופטים, מאפשרים. מאפשרים, בדיוק. מסכים לזה? בטח אני מסכים לזה, בוודאי. מעודדים, מאפשרים. מעודדים. אז יש בעיה עכשיו, מה יעשו אלה שהם לא ירושלמים? אלה שהם לא ירושלים, יעברו לירושלים, או יעשו פעילות מוזיקלית בירושלים. אם יעשו מספיק פעילות מוזיקלית בירושלים, וירצו להפרות אותה בתרבות, אז בוודאי, ברוכים הבאים. יש לי חבר שהוא באמת מאוד אומן, וכל פעם שהוא צריך לכתוב איזה שיר או לעשות משהו, הוא חושב איך זה יעבור לכלל העם, ואיך לעשות משהו מסחרי שיהיה לו, ואז הוא היה תמיד אמר לי, אם הייתי יכול פעם לתת איזה חופש דרור לכל החלומות שלי, הייתי הרבה יותר מושר, הייתי עושה בדיוק כמו שאני רוצה, זה מה שמבקשים ממני. ליצור איתי קשר. הוא גר בתל אביב. חבל. אז זה בדיוק העניין. פה בירושלים אנחנו רוצים... אף אחד לא מושלם, אה? טוב, תשמע, אתה עוד תישאר פה איתנו, כי אנחנו צריכים עוד לשמוע ממך דברים. אנחנו נצא להפסקה, אנחנו כל כך מודים לך שבאת. תודה. ואתה אופציה לכולם ואפשרויות להרבה ירושלמים לפתח את הכישרונות שלהם ואת האומנות שלהם. אנחנו נצא להפסקה, נמשיך עם עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, שידור חי, אנחנו עכשיו עם ליסן פינטו. שימו לב, סטנדאפיסט, אבל גם מאמן אישי על פי החסידות, את זה עוד לא שמעתי. כן, גם לא תשמע. קודם כל זה לא ליסן פינטו, זה כבוד השר ליסן כבוד פינטו. כבוד השר ליסן בסדר? פינטו. בסדר, אני מוניתי לסגן שר לענייני כלים חד פעמיים, ממש זה אתה. אין כזה שר באמת, למה לא עשו? ושר לידות התפוצות וכל מיני... בוא, אתה נכנס עכשיו, למה להפריע למציאות עם העובדות? בוא, יש דבר כזה. מה שלומך, קודם כל? ברוך השם, מה שלומך, אתה, ליסן. את האמת מצוין, ביקשת ממני לבוא ככה, נכון. נעביר איזשהו אייטם, דברים שמחים, כן. חיובים, דברים טובים, אתה יודע, אבל אין. אין בסדר? כלום? אין, לא, אין שום כלום. דבר אחד שום טוב? דבר, לא, כי אתה יודע, עכשיו אנחנו עוד לא סיימנו עם הקורונה, הילדים היו חודשיים בבית, לך יש לנהלה 7 ילדים. יהיו עוד אותו. יהיו עוד אותו, לי יש 3 ילדים, הילדים בבית, אתה יודע, כבר חודשיים טפסים על הקירות, ואתה יודע, זה לא שלא כיף לי עם הילדים, כיף. אתה יודע, זה כיף כמו למלא דוחות של מס הכנסה, אבל אתה יודע, במגבלת הזה. מה שאותי מפריע, מה שלי מפריע, זה מה שקורה עם המדינה. תשמע, אנשים איבדו את העבודה שלהם. אלפים, אתה יודע, בגלל הקורונה, מסעדנים, סגרו מסעדות, בעלי אולמות אירועים, כאילו פשטו את הרגל, נכון? כל מיני בעלי אולמות אירועים של חתונות. עכשיו, לי דרך אגב יש, ככלל, אני לא הולך לחתונות, אתה יודע למה? למה? כי יש לי כלל, אני לא אוהב לשלם על טעויות של אנשים אחרים. זה ברמה הכללית. בסדר? זה. עכשיו, מה שאותי מצחיק ומפריע זה שכל אותם בעלי אולמות, אתה יודע, פתאום מתלוננים שאין כסף, פושטים את הרגל, עניינים. עכשיו, אני אומר, שמה, כל הזמן הזה תחנתם אותנו, בסדר? במחירים מופרזים של כל מיני מנות וכאלה. הגיע הזמן שתיסו בנטל. בסדר? עכשיו אני אומר דבר כזה, תשמע, בוא נספר לך סיפור. שאני התחתנתי, בסדר? באתי לזה בעל אולם, לזה אולם אירועים, אני אומר לו, אחי, כמה למנה? הוא אומר לי, 170 שקל. אמרתי לו, 170, נשמע סביר, נכון? כן. בוא נסגור. הוא אומר לי, לא כולל מע"מ. אמרתי לו, אוקיי, פה כבר הבנתי שהתחילו החרטות. אני אומר לו, אוקיי, 190, בוא נסגור. הוא אומר לי, כן, אבל אם אתה רוצה פרח על השולחן, זה עוד 4 שקלים, ואז 12 שקל, בלון, 14 שקל. אמרתי לו, טוב, כמה הכל? פרח, ואז, בלון, הכל, כמה הכל? אומר לי, 250. 250, יאללה, בוא נזרום, הכל בסדר. סבבה, נסגור. אומר לו, הכל כולל הכל? כן. אלא אם כן אתה רוצה אקסטרות. אומר לו, מה זה אקסטרות? סכום אתה רוצה? אתה מבין? הם אנשים... מה? ברוך זה, איך אפשר יכול בסכום? הם אנשים, אחי, נצלנים ותחמנים. עכשיו, לא רוצה, תודה, להרוס את כל הדף המסעדנות. אבל ציבור שני, אני באתי לדבר איתך עוד על שני ציבורים נוספים. ציבור שני, שלי מפריע, זה שמאוד ממורמר, זה הגננות, נכון? הגננות והמורים. כן. ישבה, לא יודע אם ראית את הרעיון, ישבה יושבת ראש משרד החינוך, כן. בריאיון שנראה כמו פרסומת להתקף לב, כן. ובוא, אתה יודע, התלוננה, אין מצב, לא ילכו, לא יהיו ביום חופש, והנה, בוא נשים את הדברים על השולחן, בסדר? אתה מדבר איתי על ימי חופש.
כמה חופשים ושביתות יש להם. ראש השנה... זה יומיים לפחות, אם לא שלושה. שלושה ימי חופש. כן. כיפור, יומיים. יומיים, חמש, חמישה. סוכות, שמונה ימים. שמונה, זה כבר אנחנו... שמיני עצרת, עוד שלושה ימים. פסח, 18 יום. יום ירושלים, שים לב, יום ירושלים, המורה לוקחת שלושה ימי חופש. יום ירושלים, מה צריכה שלושה ימי חופש? מה, את הולכת לבנות את בית המקדש, מה את עושה בשלושה ימי חופש? אז תודה רבה. אז זהו, בואו נשים את הקלפים על השולחן, לא יקום ולא יהיה, לא יהיה יותר. אני לא נגד המורים, אבל תודה, אני חושב שצריך לשים את זה על השולחן, נשים במסגרת. מה שכן, מי שכן מפריע לי, זה המסעדנים. למה? כי הם באמת נפגעו. למה? נכון. איך פתאום יהיית נחמד כזה? כאילו, עד עכשיו דיברנו על בעלי עולמות, כאילו, פרקת עכשיו... תשמע, המסעדנים, באמת, אתה יודע, מה לעשות? הם הפסידו הרבה כספים. עכשיו, אתה מכיר דרך אגב את זה שאתה מגיע עם חברים לאיזושהי מסעדה, פתאום אתה רואה סלט 38, אתה 38 שקל, אתה מתחיל להתמרמר עם עצמך, מה? 38 שקל סלט, מה בסך הכל יש פה? קצת עגבניות, חסה, מלפפונים, כמה זה עגבניה? 4 שקלים, מלפפון, 2 שקלים, עושה חישוב, מגיע... אומר הכל ביחד, 9.5 שקל, למה הוא לוקח 38? ואז קם החבר שמסנגר על המקום. כן, אבל יש לו פה עוד הוצאות של מים, חשמל, ארנונה, כאילו פתאום הוא נהיה רואה חשבון של המקום, נכון? עכשיו, אני אומר, תשמע, הם תכלס הם באמת ספגו מכה קשה, בואו נפרגן להם, אני איתם. בסדר? אז מסעדנים, אני איתכם. אני חושב אבל, וזו נקודה אחרונה, שציבור האחרון שלא שמו להם לב, זה הקופאיות, כי הן באמת מסכנות. למה? כי קודם כל עובדות בשכר מינימום, וזה, דרך אגב, לי תמיד, אני יש לי מזל נחס, אני תמיד נופל עם קופאית שעושה לי את הטעויות הכי הזויות כאילו בחשבון. אתה מכיר את זה? אני, יום אחד אני יוצא מה... כן. אני יוצא מהסופר, אני מסתכל על החשבון, אני רואה בחשבון, במבה, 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 אופניים חשמליים. כאילו, איכשהו, אתה יודע, תמיד כל הקופאיות הזויות נמצאות עליי, אבל אני חושב שהן מסכנות וצריך להרים פה כל צעקה לכל הקופאיות באשר הם, להרים להם את השכר, ולמנות אותם לשר לענייני, שרות לענייני... קופה. לענייני קופה. יפה, עלית על זה. יפה. אמרת דברים נכונים, אבל אני חצי לא עניתי לשאלה, מה זאת אומרת מאמן אישי על פי החסידות? אני בעיקרון נמצא בשני כובעים, אני במהלך ה-10 שנים האחרונות מאמן ומעביר סדנאות בכל מה שקשור לאימון אישי על פי תורת החסידות והקבלה, מתמקדים יותר, אני מתמקד יותר בתורת הנפש והקבלה. כל מה שקשור לעניין של העצמה, איך פותרים משברים, איך מתמודדים נכון, איך מתמודדים עם העליות והירידות. היום בדור הזה אנחנו רואים, אתה יודע, הדור... מה, דרך הומור, דרך לבן? לא, לא דרך הומור, דרך הכלים שהקבלה והחסידות... אני חייב לדוגמה, בגלל שאני קצת טיפה על... שום חברים שותפים, אתה יכול לבוא להרצאות שלי, עודד, באמת. אז לא הזמינו אותי, אז מה דרך הקבלה אתה פותר בעיה אישית של בן אדם? היום אנחנו רואים תופעה מאוד נרחבת, לצערנו זה קורה בדור הזה, שלמעלה מ-70%, 74% נמצאים תחת תרופות הרגעה. אנחנו צריכים להבין מה המניע ומה השורש של אותו עניין. אדם בא אליך עכשיו, משמע, פיתרו אותי מעבודה, קורונה, לא עבדתי, אין לי כסף, אני פרנסה הבאה, תעזור לי דרך הקבלה, איך אני מבודד, אני לא רוצה לקחת כדור, בוא תהיה את הכדור שלי. אני לא הכדור של אף אחד, אני רק צינור במקרה הטוב, ואם השם ממש מסייע, אז... אז מה אתה אומר לו? אז אפשר. זה מאוד תלוי פר בן אדם, כי אצל כל בן אדם זה יושב על נקודה אחרת. אצל בן אדם אחד זה יושב על איזושהי חרדה כלכלית, אצל בן אדם שני זה נופל על עניין של חוסר אמונה, אצל בן אדם שלישי על הערכה עצמית, אצל בן אדם רביעי זה יכול להיות איזשהו פצע מהילדות שפתאום מתגלה. אז אנחנו עושים איזושהי עבודה שבה אנחנו מזהים את השורש ונותנים את הכלים לפי תורת... אבל למה זה קבלה? זה, עכשיו מה שאמרת, זה מאוד יפה והגיוני, אבל זה משהו פסיכולוגי כזה. יש השקה, אני הוצאתי ספר שנקרא אנשים יכולים לעוף, שבו הוא עושה איזושהי הקבלה, הקבלה עם קוף, בין עולם האימון המערבי, שגם אותו למדתי, לבין תורת החסידות והקבלה. יש ממשקים, יש הרבה מאוד ממשקים שבו אתה רואה שיש נקודות מאוד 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 זהות. יחד עם זאת, עולם הפסיכולוגיה, לטעמי, אני לא, אתה יודע, קטונתי, אבל עולם הפסיכולוגיה לא תמיד, הוא הרבה פעמים נוגע בסימפטום ולא נוגע בשורש של הבעיה. מה שכן, דרך ההתבוננות הפנימית ודרך השאלות הנכונות והתהליכים הנכונים שעושים עם בן אדם, אפשר להגיע לשורש ולעלות מדרגה רוחנית ולהתפתח ככה, ולהגיע לחיים, תודה, לחיים מלאי סיפוק, אושר, שמחה, ולהתקדם רוחנית, כי זה בסופו של דבר מה שאנחנו צריכים. אנחנו, אתה יודע, ברגע שזה נמצא, הכל כבר בשפע. יפה. עניתי לך לשאלה? מאוד יפה. לא, גם שורש ולא סימפטום, גם העלייה רוחנית, שזה מאוד אהוב עלינו. כן. וגם, בכל זאת, פתרון הבעיה לחיים מלאים אמונה ואהבה ולא בכדורים ו... השורש להכל זה... פרוזקים. השורש הוא לא פרוזקים, זה, אתה יודע, זה הבעיה. השורש להכל, בסופו של דבר, זה איך להיות מלא באמונה ומלא בשמחה. איך משיגים את זה? אתה יודע, זה שאלת המיליון דולר, אבל אפשר להשיג את זה ואנחנו מצווים וחייבים להשיג את זה. וכמה שנבין את זה יותר מהר ונפעל בתוך זה יותר מהר, ככה אנחנו נהיה יותר שמחים, נגיע לתיקון שלנו בצורה יותר מהירה. ואתה רואה שבדור הזה, בתקופה הזאת, הדברים דווקא מחמירים לכיוון השני? מה זה, אני מטפל בכל יום. אני יכול להגיד לך, אני נמצא גם בחברות מאוד מאוד גדולות, כמה מהקונצרנים הגדולים אני מלווה אותם היום. אתה רואה ציבור שלם של עובדים שלא חסר להם כלום.
זאת אומרת, שיושבים על משכורות מאוד יפות ונאות, על, מדבר איתך על עשרות אלפי שקלים של משכורת, ויש להם בית נהדר ו- ואישה נהדרת והכל מצוין, ועדיין מרגישים ריקנות וחוסר מימוש. אז איך אתה מסביר את זה? זה יושב על איזושהי נקודה, היום עם העצמה של כל הבחוץ הזה, של הכסף, מעמד, כבוד, בן אדם לא יודע באמת מי הוא באמת. וזה, אתה יודע, זה בגדר סיסמה, זה מאוד יפה, אבל בשביל לגלות מי אתה באמת, אתה צריך לעשות עבודה מאוד, מאוד פנימית. איך אתה יכול להסביר שאתה מלא בכסף, וזה דור שהיום, למזלנו, לצערנו, השפע הוא אינסופי. אתה רואה ממש שפע גדול, וכמות האנשים שהם משתמשים בכדור הרגעה, הם הרבה יותר גבוהים אולי מאי פעם. אולי בגלל השפע. אז זאת, פה מתחילה, פה מתחיל הדיון ופה מתחילה השאלה. אז איך אנחנו מטפלים בזה ומזהים שם את האימא? שמע, גם, אתה מולטימדיה, אתה... אני אחד האנשים הכי מבריקים שפגשת, מה קרה? אני עכשיו רואה, זה אין לי, איפה שאני נוגע, בום. אשריך שזכית להתקרב אליי ולראה. ומה, אני אומר לך, זה היה... זו זכות גדולה. אתה יודע לך, לא כולם הסכיקו, זה ואני, יש לי ככה... סייעת את דשמאיה, סייעת את דשמאיה. חברים אותי עם אנשים נכונים. כל הכבוד, יקירי. תראה, אתה לא שמעת את השיר של חברינו פה. לא שמעת, תשמח. אז תשמע, משה ולדמן, יש לו שיר חדש. אתה לא מכיר, כי אתה לא שמעת את זה ברדיו, לדעתי. הוא לא, נכון? הוא לא שמע. הוא שמע ברדיו. אז דווקא אולי שמעת, אני לא שמעתי. שיגיע ללבבות, לא לרגע. שידור כזה, זה יהיה בכורה. אוקיי, אז קדימה. בוא נשמע איזה משהו מיוחד שיפתח את ליבותינו. באהבה. ונתחבר קצת לדברים החשובים. בבקשה, משה. תודה. זה שיר נקרא "הקרבות של בוקר". מרפרטואר שלי של פולק עברי שברירי. בקרבות של בוקר אדם נשלף אל הכיור, חשיפת שיניים בדלת ויוצאים, חתולי רחוב מייללים לאל, הלל באספלט שחור,
מדהים. לא ציפית לדבר כזה. לא, נגע, אתה חייב להגיד. לא ציפית. כל הכבוד, אני מצדיע לך. תודה. קפה מאוד. אנחנו צריכים קצת להירגע, הפסקה קצרה אחרי כל הטלטול הזה שעברנו, זה עמוק ופנימי, מיד חוזרים עוד הפתעות. אל תלכו שם, תודה רבה לכם שבאתם. גם לכם, תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. תודה. פרסומות וחוזרים. תודה. אנחנו כאן, חזרנו, התאוששנו, ואנחנו עם האור גואטה, שף עצום, וגם נטורופט. באמת? איך זה הולך ביחד, תגיד לי? קונפליקט, אבל זה מאתגר. מה, יש לך שני כישרונות חזקים? כן, זה התחיל עם תשוקה גדולה למטבח. למדתי ככה בתדמור, ועבדתי ככה בהרבה מסעדות, בירושלים, תל אביב, הרצליה. ואז איפשהו ככה בין לבין... טיילתי בעולם וחיפשתי משמעות, הרבה לפני שידעתי מה אני מחפש. ו... מה זה החיפוש משמעות הזה פתאום? אתה צעיר, מה? אני בן 34. אחרי הצבא, כמו הרבה ישראלים, נסעתי לדרום אמריקה, טיילתי שם, פגשתי שתי יהודים מיוחדים, בבית היהודי, קשורים לברסלב משהו, ופשוט הרגשתי שם משהו אחר. הם לקחו אותי לטיולים ודבילות במי שלגים, כל מיני דברים מיוחדים. לא הכרתי את זה לפני כן, ואחר כך עברו הרבה מים בנהר. חזרתי לארץ, עזבתי את הבית של ההורים, עברתי לגור בתל אביב. המשכתי לעבוד במסעדות, וככה לאט לאט היו לי חברים שגם כן חזרו בתשובה והתקרבו, וככה מאוד הציעו לי והמליצו לטוס לאומן. ופשוט אחרי ש... אחרי אומן כבר הכל, כבר... השאר היסטוריה, מה שנקרא. ממש ככה. אחרי אומן הכל היסטוריה. ממש ככה. אז בכל זאת, אנחנו מדברים פה לירושלים, ואתה שף, ואני יושבת על היבטה פה מטעמים, אז בוא ספר לי על המטעמים האלו. נתחיל בקיגל, שזה קוגל, פשטדת ירקות. המסורת מספרת שפעם לא היה הרבה בירושלים, אז האימהות או הסבתות היו צריכים ככה להכין מטעמים לשבת, אז היו לוקחים את היטריות שנשארו, היטריות הרי זה קמח ומים. מבשלות אותם במים, ומוסיפות לזה ביצים, סוכר, פלפל שחור, קינמון, מאוד מאוד דבר מאוד מאוד פשוט, והם מבשלים את זה על פתיליות, לי הם פתיליה בבית, אבל יפיתי את זה בתנור, וזה נחמד, אפשר למצוא את זה היום בכל בית כנסת ככה, וקידושים בשבת. אז זה מה שאני, ירושלים זה קיגל. לדעתי, כן. זה לא מחל אשכנזי כזה יותר, סליחה שאני שואל? כן, כן, בהחלט. זה כן, אבל בירושלים זה... זה קיגל. נעית. ממש. טוב. לא רק בירושלים. ופה יש משהו שקשור למשהו שאני אוהב. כדורי שוקולד. לא, זה לא. האמת זה כדורי בריאות. זה נראה כמו כדורי שוקולד, אבל זה כדורים על בסיס של שועית אדומה, של סוג של קטנית, שהתערובת שלהם עם עוגיות נותנות בעצם חלבון מלא, ממש כמו שאני אוכל עכשיו עוף או בקר, וזה מאוד מאוד טעים ומזין. ומה זה שם בסוף תודה רבה? גם כן, זה ציפוי של קוקוס, וזה פקנים ופקן סיני. אז אני רואה פה בן אדם, מה שנקרא, אומן טלטלה אותו לצורה, בצורה חיובית, שהוא שף, נטורופט, מה זה, כל זה באיזה מארג אחד, אתה מצליח להיות באוהל אחד עם כל הדברים האלה? זה אתגר, זה באמת פרדוקס. מתי בא החלק הנטורופטי שלך? ממש בשנים האחרונות. לימודי נטורופטיה סיימתי לפני שנה וחצי בערך, למדתי במכללת מדיטבע. בפתח תקווה. מה שהייתי קטן, הייתי ככה אוהב לבדוק דברים לעומק. הייתי זוכר שהייתי אוכל את הקרומפלקס עם חלב כמו ילד, הייתי ככה מסתכל על הרכיבים וממה זה עשוי, פחמימות, זה מתמשך אותי. והתחלתי ללמוד לימודי תזונה, כי זה גם עניין אותי, ומשם התפתח הקטע ההוליסטי יותר, הנטורופתי. שבו מה אתה? יש לך אנשים שאתה עוזר להם? אני גם מטפל, אני גם מורה בבתי ספר למחוננים, מצטיינים. אני גם עובד עם אוכלוסייה מיוחדת. בוא נתחיל, מה אתה לא עושה? ככה היה יותר קל, אתה כל הזמן אומר שאתה עושה. מה אתה לא עושה? אני לא אוהב לנוח, אבל לפעמים אני חייב. אז אתה מערב את הכל ביחד, נכון? אני, כן, משתדל. ומה עשית בזמן הקורונה? איך עברת את הקורונה? בבית, עדיין בבית, כמעט חודשיים. לא, אבל רק בישלת לעצמך או עשית את זה? לי ולמשפחה. כן? לי ולמשפחה, כן. לי את זה יצא טוב, ברמה אישית, אשתי ילדה לפני מספר חודשים, אז היה לי ככה זמן איכות. להיות עם התינוק החדש. התינוק החדש, השני. איך הגיעה הפרנסה מזה שאתה בבית? תפילות, יש השם. ממש, יש אמונה, יש ביטחון, אז זה מגיע. מושלם.
שמע, אנחנו נבדוק את ה... פה, תראה לך איך שאתה מסיים, כל הצוות פה תורד לאנשים. אין לי ספק. מפצים לך על זה, בולעים את זה. הכל קשר. הכל קשר למהדרין. לגמרי. אז הם יאכלו את זה, ויגידו לכם אם זה טוב או לא, גם אנחנו נבדוק את זה אחר כך. ומה אני מאחל לך שתמשיך תמשיך להביא את האור הזה שאתה מביא, אם באוכל, אם בעזרה לאנשים, אם בתזונה, אם במשפחה, שיהיו עוד הרבה ילדים. אמן. הרבה לידות. אמן. כל הכבוד לכם באור. עכשיו אני פה עם ספי, אתה מרצה ליהדות ותרבויות זרות. נכון. מה שלומך? השתבח שמו לעד. ספר לנו מה זה אומר ראש, אני אפילו לא להגיד את זה. הרוח הגדולה, בית י' מ' ד'. בית מדרש, הכוונה. בית מדרש! לך תגיד את זה. מה זה בית הסולי? בית מדרש ורוח. השם משפחה שלי כל כך ארוך, שאני צריך לקצר דברים אחרים. מה, אתה תגיד את כולו? גלצלר. גלצלר? כן. ספי גלצלר. כן. אז ספר מה אתה עושה. טוב, אז מה שאני עושה, אני מוביל באמת תוכנית כזאת, יש לה כמה זרועות של לימוד על יהדות ו... תרבויות זרות, המרכזיות שיש בעולם. אני חושב שבראש, והכי רלוונטי עכשיו, זה ה-New Age. עסקנו בזה הרבה בחצי שנה האחרונה. גם פוסט-מודרניזם, גם נצרות, אסלאם, בודיזם, אינדואיזם, ושאר דתות המזרח. שהמטרה היא שזה יעשה הפריה הדדית. כמו בעל ואישה. תסביר. יש הפריה, יש ילד, זה... את הבעל ואישה אני מכיר יופי. לא שמתי לב. אז הרווח הוא הדדי לשניהם, למרות שבדרך כלל האישה היא זאת שמטפלת והבעל הוא תמיד רק עוזר לה, אבל הרווח באמת לשניהם. גם פה אני אומר, חז"ל אמרו כלל פשוט, חוכמה בגויים תאמין, ותורה בגויים אל תאמין, אלא מה? כי מציון תצא תורה. זאת אומרת, אנחנו מקבלים חוכמה ומוציאים אור, אור לגויים. אבל אז כן מקבלים הגויים או לא מקבלים? אנחנו מוציאים... אז אנחנו מקבלים כל הדברים חוץ מהתורה, ואנחנו מוצאים את התורה על הגויים, זה מה שאתה אומר? כן, כל הדברים זה המון. חוכמה, זה יכול להיות חוכמה בשכל, וזה יכול להיות חוכמה של מוזיקה, וזה יכול להיות 1001 דברים, מדעים וכדומה, וגם אלמנטים תרבותיים כאלה ואחרים יפים שאנחנו לומדים אותם בכללי, אם זה עובדי עבודה זרה ואם זה נוצרים ומוסלמים, בסוף הם מחפשים את מה שהיהודים מחפשים. אני אגיד לך מה למדתי, אולי תגיד לי אם אתה מתחבר לזה. שבסוף דבר כולנו אותו דבר, רק אנחנו כמו האחים הבכורים, שאנחנו צריכים באמת לקיים בעצמנו קודם את התורה, ואז זה יגיע גם אליהם. זאת אומרת, הם מחכים קצת לנו, בגלל זה הם קצת כועסים לנו, שאנחנו לא עושים את העבודה שלנו, כי הם בעצם תלויים בנו. יש בזה משהו? אפשר להגיד שאולי זה כמו שכולם יש להם צבע מסוים, וכל הצבעים טובים, ואנחנו הצבע הלבן. זאת אומרת, בעצם... שמכיל את כל הצבעים ביחד. הייתי אומר, היהודים אומרים על זה שהם עם סגולה, ואולי ההפך הוא הנכון. כל העם הוא עם סגולה, והיהודים אין להם סגולה, הם כמו צבע לבן, ולכן הם יכולים להכיל את כל הסגולות, כמו השרשרת של כל הפנינים, כשכל האומות והתרבויות הם פנינים. אז זה לגבינו, לגבי, למולם, אבל מה הם למולנו? אני אספר לך סיפור. בבקשה. אנחנו הולכים בעיקר בעקבותיו של דמות בשם מניטו. שמעת עליו? שמעתי, לא לעומק. שתודה, שלום, שלום, דברים כאלה. אז מניטו, פעם אחת, הדלאי למה, זה שגם היום, הנוכחי, קוראים לו תנזין גיאצו, לפני בערך 20 שנה, אפילו יותר, 30 שנה, הוא חיפש רב, לשאול אותו שאלות, הוא הפגיש אותו עם כמה רבנים אמריקאים, הוא לא מצא שם מזור לנפשו, ואז הפגיש אותו עם מניטו. והוא בא והוא שאל אותו שתי שאלות, מה אתם יודעים על תורת הנפש, ומה סוד ההישרדות שלכם בגלות? אוקיי. תשובה לשאלה הראשונה. שיחה מרתקת. ובסוף הוא אמר, זה היה בשנות ה-80, הוא אמר לו, אני רוצה גם שתדבר עם הממשלה שתשפיע על מה שקורה, שהסינים משעבדים את הטיבטים. נכון. דבר חמור בהחלט. נכון. אבל מניטו אומר לו, מה אתה אומר? כאילו, ישראל בצד אחד, סין בצד שני, אנחנו קטנים, בטח אז. אז אמר לו, הדלאי למה, אם אתה אומר ככה, סימן שאתם לא יודעים מי אתם. אז זה בשבילי סיפור מכונן. כי? כי לא יודעת מי אנחנו. כי א', אנחנו צריכים לחשוב, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, אנחנו תמיד חושבים שאנחנו אפשר להגיד מאמינים לאנטישמים, שאנחנו אשמים בכל הצרות שבעולם. ווואלה, יכול להיות שיש לנו גם איזה כמה מתנות להביא. בטוח. ודבר שני, זה מאוד ממוקד, הוא אומר, מה אתם יודעים על תורת הנפש, ואיך שורדים גלות, כי הם בגלות תחת הסינים. מה אנחנו יודעים על תורת הנפש? אז אני חושב שצריך לעשות... במסעת ישרים אפשר לקרוא את זה טוב.
נכון, נכון. יש ספרים שאני חושב שהם ספרים עולמיים. אם למשל הרמח"ל זה סיפור אחד שאפשר, שהוא טוב לגבי כל נפש ונפש, ואפשר ללמוד אותה ו... אז אני אומר, קודם כל צריך ללמוד את זה בצורה רצינית, כמה שזה לוקח. אבל אחר כך, להגיע לשלב שבו אתה ממש מכשיר את עצמך להיות אור לגויים, ואז לעשות את זה. אני נפגשתי עם גורו, עם כומר ועם קאדי, וישבתי ודיברנו על הנושאים האלה, על הנושאים של הנפש בכללי, ועל מה בין יהדות לנצרות, עם הכומר זה הפעם אחת, מה בין היהדות לאסלאם עם הקאדי, מה בין יהדות לבודהיזם. תן לנו מסקנות. המסקנה הייתה שאני צודק. מה אתה צודק? סתם, אני צוחק. תראה, אני אגיד לך משהו. אני יודע דבר אחד, אולי אני טועה, שוב אני רק אומר לך מה, כן. מה אני השגתי ב-50 שנותיי, של הנצרות שיש להם את הברית החדשה, יש איזה על 3,000 גרסאות. ולקוראן יש גם אלפי גרסאות. ולנו יש גרסה אחת שלא משתנית כבר 4,000 שנה עוד מעט, 3,500 שנה. כן, למרות שהגרסה הזו היא משתנה בהתאם למי שאתה שואל אותה. למה? כי החרדים יגידו משהו אחד, החסידים יגידו משהו אחר, החילונים יגידו משהו שלישי. התורה, הזו שאנחנו חמישה, על החמישה חומשי תורה, אנחנו יכולים להגיד שזה משתנה? לא, חמישה חומשי תורה לא, אבל השאלה... לא ראיתי דבר אחד, אפילו פסיק אחד זה משתנה, זורקים את אותה תורה לפח. כן. חס ושלום. כי היא משתנה. אבל השאלה היא מה אתה עושה עם זה. אני אגיד משהו, מה אני שואל... כשאני מסתכל על כל הדברים האלה, אני אומר, בוא נראה מי העסק הרציני. ואני עובד וחוקר. אני רואה שהם משנים גרסאות. אני רואה שהם כותבים על מלאכים ופיות. ואני רואה שפה יש ספר, שהוא ספר הספרים, שלא מתבייש לספר על הדברים האיומים והקשים ביותר של כל מלך ונביא. נכון. שזה לעולם לא משתנה. אני רואה בכל זאת את סודות הסוד שבאים מתוך... כף בית אותיות האלה שלנו, קשה לי להגיד שזה אותו דבר. כן, אין לי פיקפוק בשאלה מי צודק. השאלה איך אנחנו מביאים את האור שלנו אליהם, ובשביל זה אנחנו צריכים להכיר אותם. זאת אומרת, אני מניח שכולם רוצים אותו דבר, וזה לדבוק באינסוף, ובנקודה האינסופית שבי. זה מה שכולם רוצים. ג'אי, זואן, את כולו מנהלה, כל השיר הזה, אני חושב שהוא נכון, אבל השאלה היא איך עושים את זה. ובשביל זה... אולי דרך הומור, אתה עושה את זה, אתה משלב את ההרצאות שלך עם הומור ומוזיקה, נכון? נכון, נכון. אז לגבי ההומור, אני הולך בדרכו של רבי נחמן, שאמר שכדי לידע מהות המדינה... חבר שלו, דרך אגב. חבר טוב שלו, כן, הם דומים קצת. כדי לידע מהות המדינה, צריך לדעת את הקטביס של אותה מדינה, כך אומר רבי נחמן. אז הוא בטח יודע להגיד לנו מה זה קטביס, ביידיש. קמדיה, צחוקים, בדיחות, ככה רבי נחמן כותב בסיפור, מעשה מלך ענב. בעצם בשביל שאני יודע, שאני אוכל לדבר עם הדלאי למה, או עם הכומר, מי שאני מפגשתי איתו, הוא הכומר הראשי של הקתולים דובר עברית בישראל, או הקאדי הזה מבית הדין הגדול של האסלאם, כדי שאני מדבר איתו, אני צריך להכיר אותו. צריך להכיר כאילו את העולם שלו. איך אני מכיר את העולם שלו? רבי נחמן אומר, דרך זה שאתה מכיר את ההומור שלו. דבר מעניין. אז אתה בעצם הלכת לחקור את ההומור של הכומר, את ההומור של הבודיסט וכו', כדי לפרוס את כל התורות האלה לפנינו, ואז בעצם... להחליט לאיפה... לשמוע מה הם אומרים, כן. ולשמוע מה הם לא אומרים. כי מה שנמצא בתת מודע, הוא יוצא דרך המוזיקה ודרך ההומור. זה מה שאני חושב. אתנו זה דוגמה. אתן לך דוגמה. למשל, ההומור של האנגלים. בבקשה. תמיד יהיה קשור לתי. או כדורגל. נכון. צ'רצ'יל פעם אחת נעם, אז אחת, למשל, אחת אמרה לו מהאופוזיציה, אדוני ראש... הוא היה כזה... צ'רצ'יל הוא היה באדם צבעוני מאוד. היא אמרה לו, אדוני ראש הממשלה, אני חושבת שאתה שיקור. אז הוא אמר לה, גבירתי חברת האופוזיציה, אני חושב שאת מכוערת. ואני, מחר לא יהיה שיקור. אז היא אמרה לו, אם הייתי אשתך, הייתי שמה לך רעל בתי. אז הוא אמר, אם הייתי אשתי, הייתי שותה אותו. אז זה הומור אנגלי. אתה לומד על ההומור האנגלי, אם יכולים להגיד את הפילוסופיה שלהם עד מחר, בסוף זה התי. הבנתי. ומוזיקה זה שפה של הנשמה. שוב, בן אדם מדבר מהמיינד, אבל בנשמה, מה שיש לו בפנים, הוא מוציא דרך המוזיקה. אז תראו איזה ניגון קצר בכל זאת שאנחנו נקבל משהו. זה מקרה הכינותי מראש. איזה מזל שהוא בא, איזה מזל. במקרה היה לי בתיק, כשאני למשל מדבר על תרבות המערב, אז אתה יודע, התגלגלה מיוון לרומא, לנצרות, לחילונות המודרנית ולפוסט-מודרניזם. אפשר גם להכניס את ה-New Age. אז כשאנחנו מגיעים ליוון, אז קודם כל מתחילים לנגן, כל תרבות קודם כל... ביוון מנגנים. בכל תרבות קודם כל שפת הנשמה, משם הנפש, ואז מדברים. אז בואו ניכנס לנשמה. אז בואו נראה. יכול להיות שאני אתרגש, אז... אני גם אתרגש. זה נקרא הרועה הבודד. Thank you.
יפה מאוד, מאוד יפה. נגיע לו. מה, זה היה מרגש. אתה גם מצחיק, אתה גם יודע המון דברים, אתה יודע לנגן, מה אתה לא יודע לעשות? אני לא יודע להיות רופא ועורך דין, זה מה שאבא שלי תמיד רצה שאני אעשה. דווקא את זה אתה לא יודע. זה שני הדברים שאני לא יודע לעשות, כל השאר אני יודע. בסדר, זה טוב, רק שזה לא... לבשל, אתה יודע כמו... לא, אני יודע לתגן צ'יפס מוכן לשים על השמן. זה גם משהו. גם להוציא אותו בזמן. אולי יישאר אהב. אז בואו נסכם, קודם כל זה מדהים, יש לך הרצאות שאתה דרך המוזיקה והבומור, מביא לנו את כל התרבויות השונות, אומר לנו, תלמדו מכולם, כמובן שאחרי זה גם תביאו את התורה לגויים, תפיצו אותה ותלמדו את החוכמות שלהם. ועוד דבר אחד, אני חושב שחשוב לבוא לפה, לירושלים. כן. ובאמת לפגוש את האינסוף שבכלל ושבתוך כל אחד ואחד, דרך השטח. למשל, אנחנו יוצאים בקונספט חדש. בבקשה. לאחרי הקורונה. כן. שזה סיור ויה דולורוזה. ויה דולורוזה, מכיוון יהודי ציוני. בשורה אחת, כשאני מדבר עם נוצרים, אני לא אומר להם, אתם מדברים שטויות על ישו. אני אומר להם, כל מה שאתם אומרים על ישו, זה נכון, כלפי עם ישראל. כלומר, עם ישראל הוא נציג אלוהים, הוא בן אלוהים, הוא מביא את המשיחיות, והוא הנביאים. אמנם נביאים הם בני נביאים הם, כן? הנוצרים אומרים על ישו שהוא אלוהים, בן אלוהים, משיח ונביא. וזה מיתולוגיזציה של עם ישראל, כשהוא בדיוק נחרב בסוף בית שני. האומה נחרבה, אז מה שיש בעם ישראל, בזהות הישראלית, פשוט תומצת בדמות אחת אידיאלית, שנקראת ישו, ישועה. כן, אבל, אבל היא לא כזאת באמת. לא אכפת לי. זה דמות, כן. אני לא הולך לבזות אותו על האמונה שלו. חס ושלום. מה שאני בא להגיד, שעכשיו שעם ישראל קם לתחייה, ב-72 שנים האחרונות, אז לא צריך את הדמות הזו, כי הנה זה חזר להיות... בעם, כעם. לאומה, באמת, בריל טיים, כאילו, אז עכשיו בואו, ונעשה שמח. טוב, אתה בא? חזון אחרית הימים. ממש, חלום חלום, אבל תשמע, אנחנו, יש לך פה ספרים. או, יפה, אז אני רוצה להעניק לך עוד... להעניק לי, זה אחר, בשביל אני עובד פה, של מתנות. כיף לך. בדיוק. אז זה אוכל גשמי, זה אוכל גשמי, זה אוכל גוף. וזה אוכל רוחני, יש פה אורות וכלים. וואו, בוא נה, הוא מכיר את כל הטקסטים הטובים. ממש, אה? אז זהו, פה יש את מה ש... את מה שאני... מסע בראשית. באתי להגיד. אני רואה פה את הרצל. נכון, הרצל, אברהם אבינו. אני חייב לציין שאנשים מקרו את זה והגיבו בתגובות חמות מאוד, שזה הפך להם את התפיסת עולם. ויש לנו פה את... תפסתם את זה? ציטוטים ממניטו. מניטו, שהזכרת אותו בו. כן, שזה כל הנקודות, כל האנקדוטות, כל הדברים החריפים, המשעשעים, המהפכנים, שאופסים המהפכה בעולם של בתי המדרש, בעקבות הדמות הזאת, שאני זוכר ככה... יש הסכמות, אני יכול לקרוא את זה? ודאי, רב אורי שרקי ועוד. יש הסכמות, אני קורא. ורבי הסכים על זה. תן לך מעומק הלב, ספר, אתה לא יודע את המשפחה שלך, לא רוצה ליפול פעם עם זה, אבל הספר, אני התחברתי. ואתה אמרת דברים של טעם וחוכמה. תודה. ואת האוכל שלך אנחנו נאכל פה עד הבוקר. תמשיך להשפיע ולעשות טוב. אשמח גם להגיד שמוזמנים גם לקנות את הספרים וגם לבוא לבית המדרש, לעקוב אחרינו בפייסבוק, ספי גלדצלר, קשה. גלדצלר. כן? גלדצלר. למה לא כהן, מנשה, מה הסתבכת עם הגלדצלר? זה ההוכחה שאני יהודי, כשאני מתעסק עם כולם, אני צריך להוכיח את זה. מה זה גלדצלר? זה בגרמנית. גלדצהיילר, זה סופר כסף. זה ההוכחה שאני יהודי. אתה סופר כסף? השאלה אם מי סופר, מי שיש לו או מי שאין לו. תודה רבה לספי סופר כסף, אנחנו נהיה איתכם עוד מעט פרסומות ומיד חוזרים להתראות. ערוץ 20, חזרתם, אנחנו עכשיו רוצים לעבור לגלינה סמית, שיש לה תערוכה וירטואלית לכבוד שבועות, אמנים ישראלים יוצרים בהשראת חג השבועות. גלינה, את איתנו? כן, אני איתכם, היי, מה שלומך? מה שלומך, כבוד גדול. בואי, ספרי קצת על ספרי קצת על התערוכה הווירטואלית הזו. אז אנחנו במהלך כל התקופה האחרונה, הפקנו מלא תערוכות וירטואליות, ואחת מהן היא במסגרת השבועות, כאשר אומנים ישראלים בעצם מציגים את העבודות שלהם, עבודות בלבן שקשורים לתנא ולשבועות ולגבינות ולחג ולבחורים, וככה מביאים את ההסתכלות שלהם על החג הזה. וכמובן שהתערוכה הזאת כרגע מוצגת בעולם הווירטואלי, כי אנחנו רוצים לחשוף אותה למשהו יותר קל, במסגרת המגבלות שיש לנו.
נכון, לכולנו. אנחנו כדאי שאת אומרת ומדברת, אנחנו רואים את חלק מהתמונות של התערוכה כבר מופיעות לנו כאן על המרקע. אני מבין, זה לא תשלום, כל אחד יכול להיכנס ולחוות את התערוכה הזאת. כל התערוכות, קודם כל, כל התערוכות שלנו, בין אם הן וירטואליות ובין אם הן מתקיימים במקומות אחרים או בגלריות או במוזיאונים, הן תמיד חינמיות לקהל הרחב. כל אחד יכול להתרשם מהאומנות שלנו, תמיד אצלנו בתערוכות משתתפים כמה ילדים מאוד מוכשרים. ולכן ככה, כן, אומנות לעם, למה לא? הגיע הזמן. יפה מאוד. מתי זה מתחיל? אפשר כבר מעכשיו או מתי בדיוק אפשר? אנחנו מתחילים החל ממחר, משעה 4, שאפשר ככה להתרשם מהתערוכות עצמן, במרחב הווירטואלי. התערוכה מדברת גם, אני מבין, על המסורת היהודית, נכון? המסורת היהודית בהתגרמותה, איך אנחנו בעצם מביאים את ה... לאומנים יש דרך מאוד מיוחדת להביא את היהדות באומנות. ואנחנו ככה יכולים לראות את זה בחלק מהעבודות עם הכותל והפרחים והמתכונים קצת. כל מה שאנחנו יכולים להציע כעם היהודי, האומנים מנסים להביא את התערוכה הזאת. יפה. היא גם תערוכה של חופש, אתה יודע. אומנם היא במרחב הווירטואלי, אבל זו בעצם תערוכה של חופש. היא ככה נותנת איזשהו היבט של יצאנו לחירות, קצת פספסנו את פסח, אז עשינו את זה בשבועות. טוב, אנחנו כבר משתוקקים להיכנס לתערוכה ולראות אותה, ואתה יודע ש... אז בפייסבוק, ב-Unity Art Project, הדף נקרא Unity Art Project, כל יום בשעה 4 התערוכה עולה, וכמובן במסגרת המגבלות אפשר לבקר בגלריה, עד 10 אנשים, ביפו, בדוד רזיל 6, ולהתרשם משאר העבודות שיש לו. תודה מעומק הלב, תודה שהסבת תשומת לבנו לדבר החשוב הזה, אנחנו בהחלט ניכנס ונצפה. ובכיף, ואם יש עוד אומנים שרוצים להשתתף, אתם יכולים לקנות אלינו פניות. קדימה, כל מי שרוצה מוזמן ויכול להיכנס את הארוחה. לא רק להסתכל, אפשר גם להשתלב, בהחלט כן. טוב, אני שאלתי אשתי, אולי היא רוצה להשתלב בזה. אנחנו נשמח. טוב, תודה רבה לך, גלינה, תודה רבה. בכיף, בכיף. ועכשיו יש לנו כבוד, תודה רבה רבה, יש לנו כבוד להיות כאן עם שמעון אבוחצירא, מנהל בית קק"ל למצוינות נוף הגליל. נכון. תסביר לנו מה זה אומר. מה זה אומר? קודם כל, נוף הגליל זה נצרת עילית לשעבר, זה אחד. שתיים, בית קק"ל למצוינות, זה חלק מאיזושהי תוכנית מאוד מאוד גדולה של קרן קיימת לישראל, תוכנית ישראל 2040. התוכנית הזאת בעצם, המשמעות שלה ליישב את הנגב והגליל בעוד הרבה מאוד תושבים, עד 2040. חלק מהתוכנית הזאת זה גם החינוך. בעצם להביא את המצוינות לפריפריה, לגליל ולנגב, כשהוחלט על הקמת 10 בתי קק"ל למצוינות, כשהראשון הוקם בנוף הגליל. אנחנו כבר קיימים 2.5 שנים, והבית קק"ל למצוינות הוא בעצם, בראש ובראשונה, נועד לבני נוער, מכיתות תת יוד עד יוד בית, לתת להם ארגז כלים משמעותי לחיים. יפה. ואתם עושים את האירוע הזה, יש לכם גם חידון, אני מבין, ב-21 למאי, בשעה 6, יש לכם חידון, מה שנקרא, מיוחד לנושא. יש לנו חידון של יום ירושלים. אנחנו בעצם בעקבות הקורונה, חשבנו איך להשפיע בצורה משמעותית כבר ביום העצמאות, ועשינו את החידון הראשון ביום העצמאות. איך זה עבר? זה עבר טוב, היו כל מיני תקלות טכניות, אבל זה עבר בסדר גמור, היו תגובות חיוביות, יש זוכים, היה מאוד מעניין ומהנה. ועכשיו זה יהיה אותו דבר, באותו סגנון, רק על יום ירושלים. זה יהיה באותו, טיפה שונה, השידור הוא גם יהיה טיפה שונה, בשידור חי בערוץ היוטיוב של קרן קיימת לישראל, השידור הוא יהיה טיפה אחר, קצת יותר משודרג, אבל בנושא ירושלים. יום ירושלים זה הנושא המרכזי, כמובן. איך מחברים בני נוער לירושלים? זה לא קצת קשה, כי הם יגידו, מה, קצת נראה לי, משעמם, לא? יכול להיות דבר כזה. אחלה אתגר. זה אתגר, באמת אני אומר. לא, אני... לחבר אותם לכדורסל נראה לי יותר פשוט. לכדורגל יותר פשוט, אבל לחבר אותם עכשיו לירושלים, לא כולם התחברו, עלולים לא להתחבר. קודם כל, זה אתגר. יכול להגיד לך, אני עוסק בחינוך, הרבה שנים, מאז שאני מכיר את עצמי, אני בן 40 עוד שנייה. בהרבה מקומות שהם לא דתיים אני עובד. יש שם משהו שחסר בכל העניין הזה של
של המסורת, של החגים, של ההיכרות, אפילו פסח. הרבה דברים שהם מכירים מהגן. בית ספר יסודי, בית ספר תיכון, משהו שם הולך לאיבוד ולא לומדים את זה. במיוחד יום ירושלים, שיום ירושלים זה אין בו משהו שהוא מסתמן אפילו כדתי. נכון. אז מה אתם עושים? זה משהו של מסורת ישראל. ובאמת, אין היכרות עם יום ירושלים. אז קודם כל, החידון שלנו מיועד לכלל האוכלוסייה. ילדים, בני נוער, תיכון ומבוגרים, משפחות, לכולם. ובעצם המטרה שלנו גם להנגיש את היום הזה. קודם כל, אנחנו כל חג, כל ציון דרך, אנחנו מציינים את אצלנו במסגרת שלנו, מחברים את בני הנוער ועושים דברים שמתאימים לבני נוער. עכשיו אנחנו עושים טיפה משהו שהוא טיפה ארצי, מחברים גם אותם, אבל עושים את טיפה יותר מעניין. משולב בשירים, קצת דברים שקשורים לאקטואליה. תראה, היום בבוקר באו חבר'ה ללמוד אצלנו תנ"ך. אני אסתכל על התנ"ך שהם לומדים, וואלה, מה אני אגיד לך? משעמם. וואלה, אתה אומר, אתה אומר. כן, אני אומר לך, התנ"ך שהם לומדים, הטכניקה, וגם הם אומרים, ברגע שתסתיים בבגרות, זהו. אז מה אתה מציע? אפילו אומרים, אני שורף את הספר. מסכים איתך, מה אתה מציע? כי שזה לא יגידו דברים, כי שזה ישתנה, שזה יהיה להם, אגידים, מרתק. תלוי איך מעבירים את זה. מה? איך? תלוי באנשים... דרך חידונים? דרך שעשועונים? דרך מה? דרך מוזיקה? תלוי באנשים שעומדים בפרונט, בחינוך. יש הרבה אנשי חינוך מופלאים שעושים את זה בצורה נהדרת. רק צריך שגם המבחנים עצמם, מבחני הבגרות, לא יודע, אני הייתי משנה מיכל שלא במבחני בגרות, שתהיה איזושהי הבנה שהיא מעבר למבחן. כי ברגע שיש מבחן, לגמר המבחן, אני מוחק והכל הולך לפח. אני הייתי עושה את זה בצורה יותר מעניינת. אולי חידון, אולי סיפורים, אולי ללכת לאתרים ולראות את הדברים בעצמם. תראה, אני התחלתי את הדרך שלי בחינוך, היינו חבורה שככה נאספנו בירושלים, בעיר העתיקה, אסף אותנו שם בשעתו הרב מוטי אלון, ואמר לנו, אנחנו רוצים שבני נוער יתעטפו בדגל ישראל, לא רק בפולין, אלא גם פה בארץ. וככה נולד המיזם שנקרא מסע ישראלי. מסע של שבוע בארץ לבני נוער, שבסופו של דבר הוא מסתיים בשבת בירושלים, לחבר אותם לירושלים. עכשיו, כשאתה מגיע, הטיול השנתי, מה שהיה נחמד וטוב. אבל ברגע שאתה מביא המסע ישראלי למקום, ואתה מתחבר דרך הסיפור שהיה שם, מהתנ"ך, מהפלמ"ח, מהאצ"ל, מששת הימים, זה משהו אחר לגמרי. הדבר הכי משמעותי, שבגללו, אגב, אני גם בחרתי לעסוק בחינוך, שבסוף המסע הזה, הישראלי הראשון שהוצאתי, בית ספר רבין מבאר שבע, ישבנו בסיכום במלון רמד הרסנס בירושלים, שם בלובי, ישבנו בסיכום של הזה, וישבו החבר'ה בסיכום של המסע, ובכו. אני לא האמנתי, זו פעם ראשונה שאני מדריך בצורה כזאת, ולא האמנתי. זה כבר ייכנס לעומק. זה לא... זה. חיברת אותם לזה, עשית את זה. לא משנה מה קורה אחר כך, אתה בטוח שעשית משהו טוב, משהו נכון. אז אתה רוצה חיבורים כאלה. אני רוצה שהחיבור יהיה אמיתי. יבכו, לא יבכו, זה לא משנה, אבל אני רוצה שהחיבור יהיה אמיתי, שלא יגידו לי אחרי זה אני שורף את הספר. חס ושלום. חס ושלום, בואו. תהיה חב שאלה אישית, אתה שמעון אבוחצירא, חצרה, תספר לי, בכל זאת, יש לך משפחה מפוארת. נכון, האמת, כל מקום שאני מגיע אליו... משגעים אותך עם זה. אומרים, משפחת אבוחצירא, זה דווקא אחלה בקטע הזה. הרי, זה פה במרכז שאומרים את הריקוד... ריקוד גליל בירושלים. גליל. נכון, משנה שעברה זה, נכון? יכול להיות בשנה שעברה. השנה אי אפשר לעשות את זה כמובן, כי זה בלתי אפשרי לעשות כזאת התקהלות. כן. אז זה משנה שעברה, אבל זה נראה מרקסים ויפה ומרגש. נכון. ואני אגב, מה שאני לוקח אולי לשנה הבאה, אולי גם אצלנו, שנראה גם חבר'ה שהם לא חופשי כיפה בסיפור הזה. הלוואי, אמן. אז רגע, השאלה האישית, התחלנו לדבר על הסיפור שאיפה שאתה הולך, אומר לך, מר אבוחצירא. אבוחצירא, כן. מפוארת שכזו. בדרך כלל תמיד העניין, האם מפריע לך הספרדי, לא מפריע לך הספרדי, זה היה בתחילת הדרך, אבל תמיד אמרת אבוחצירא, זהו. הכל נעצר, המשפחה, הרבנים וכו' וכו'. יש קשר, אני לא יודע בדיוק מה הקשר. האבא של הסבא נפטר, סבא שלי היה בגיל 3, ואבא שלי גם לא יודע להסביר כאילו מה הקשר. אני יודע שאנחנו מהשושלת, הולכים לרבי דוד אבוחצירא בנהריה, ודווקא מהצד של אשתי, של מיכל שטרן. אז, אבל יש חיבור למשפחת אבוחצירא, ברוך השם, אנחנו משמרים את המסורת. הולכים אליו, מבקשים אותו, מתברכים איתו, מתברכים לא רק איתו, גם ממשיכים הלאה את המסורת, הילדים לצאצאים. אבוחצירא זה עולם ומלואו.
מה, יש איזה שם איזה סוד, נכון? יש שם איזה כוח ראייה אחר, נכון? איזה משהו רוחני שהוא לא, בא, לא עובד רק לפי השכל. אני יכול להגיד דבר כזה? לגמרי. יש משהו מאוד מיסטי, משפחת אבוחצירא, גם בבית שלנו. כי אני פגשתי גם, ואני אומר, זה לא בא משכל. משהו שנאמר שם לא בא מהיגיון, בא ממשהו שהוא מעל הדעת. זה אמונה, קודם כל. כן? זה אמונה פשוטה. זה אמונה בפשטות, שאתה לוקח את הערק ומורח אותו על הבטן, על הראש, ואתה בטוח מה חושב שזה יעזור. ווואלה, זה עוזר. בטח אשתי עכשיו שרואה את זה, היא צוחקת, אבל כאילו, זה באמת עוזר. זה לא יאמן. וכל משפט שם הוא בא ממקור אחר. כל עצה בא ממקור אחר. כן? זה מגיע מהרבה מקומות, תרופות סבתא נקרא לזה, אבל תמיד, תראה, הסבתא שלי הייתה אישה, אני לא יודע אם היא יודעת את כל הדברים שאנחנו יודעים היום, אבל הייתה לה אמונה פשוטה בכל דבר. והאמונה הפשוטה אותי, היא גם העבירה את זה. הלאה. ובטח היא קיבלה, זה... קיבלה את זה מהשושלת. זה קיבלה את זה מהשושלת, ואגב, גם היום אנחנו שותים ערק בבית. נו, יפה מאוד. אני בטח אבא שלי מבסוט. טוב, אז שמעון אבוחצירא, תודה רבה לך. היה עונג גדול להיות איתך פה, אנחנו נצא להפסקה קצרצרה, מיד נחזור עם עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 בשידור חי, אנחנו להקת האחים סולומון, תושבי מבוא מדיעין, נכון? נכון. והייתה איזו שריפה לפני שנה ב... איפה אתם גרים במושב, ועשיתם קליפ Don't Give Up. ספר לי על הקליפ הזה, נחמן, ספר לי על הקליפ. אז באמת עשינו קליפ שהרבה מהאנשים מהמושב שרו בו, שיר על לא לוותר, שיר שנכתב על... לא להרים ידיים. לא להרים ידיים, וגם לשים קצת תזכורת שאנחנו עדיין פה שנה אחרי, כן. עדיין לא קרה כלום שם, הכל שרוף. אבל אנחנו אנשים אופטימיים, וזה שיר אופטימי, וגם להעביר איזשהו מסר שאנחנו לא מבטרים, אנחנו עדיין פה. אז הקליפ הזה צולם מתי? הקליפ צולם בחודשים האחרונים. בזמן הקורונה? נכון. לא, לפני הקורונה, קצת לפני הקורונה, זה לוקח, זה תהליך. אוקיי. וקלטנו, הרבה אנשים באמת נתרמו לזה, אם זה האולפן של דוד יקבוביץ' ורוקי זיגלר ומדני פורטנוי. והוצאנו קליפ עם, שכל האנשים מהמושב שרים בו. אני מציע שבוא נראה את זה. אחרי זה כמובן אנחנו נשמע אתכם שרים ממש פה בלייב באולפן, אבל בוא נתענג על הקליפ, אתם תתארגנו, ונראה מה זה... Don't give up? Don't give up. Don't give up. בוא נשמע את הקרלי בחים, בבקשה. הנה זה מגיע. Try to put us down, well, I know we'll come around.
little closer every day. It may seem a million miles away, but it gets a little closer every day. וואי, וואי, איזה Don't Give Up זה היה. כל השכונה. כן. משפחת סלומון, האחים, בוא תציג את האחים פה, אם יש לך פה אחים, תציג אותם. פה זה ישראל, סרולי, על המנדרינה. וזה יוסף, על הבאס. ואתם מה, אתם מופיעים? מה קורה בחיים שלכם עד הקורונה? כן, מופיעים, מופיעים בארץ, בכל העולם. איזה סגנון מוזיקלי אתה יכול להגיד? מנגנים מוזיקת פולק, עם קצת טוויסט ישראלי. כן, גדלנו על מוזיקת, באמת, סיימון וגארפנקל וג'יימס טיילר, קאט סטיבנס, וגם הרב קרליבך, כמובן, שעשה את המושב. ונולדתם בארץ? כן, נולדנו פה להורים אמריקאים, גדלנו במושב מאוד אמריקאי, לכן קצת מבטא. זכיתם במבטא אמיתי. אנחנו עובדים על זה שנים כדי שנתנו קצת איזה רר כזה. יפה מאוד. אני עובד בדיוק ההפך, אמל, כן. אתה עובד ההפך. איזה כיף, מספר, הרב קרליבך, מה, איך תפס אתכם הרב קרליבך הזה, אה? שכן שלנו. מה? שכן שלנו, והוא בעצם מי שהביא את ההורים שלנו ליהדות וחזרה לארץ. הוא היה משהו גדול, אה? כן, אישיות גדולה. משהו מאוד מיוחד. אישיות נדירה, חד בדור. חד בדור, וזה השפיע על המוזיקה שלכם מאוד. מאוד השפיע, וגם כל הפולק, הכל. שמנו הכל בקערה, הרבבנו ויצא מה... אז בוא נראה מה יצא. מה תשאירו? אז אחלה, אז אנחנו נשיר שיר מהאלבום הראשון שלנו, שיר שנקרא לייף, שנכתב בסבב הופעות שלנו בדרום אפריקה לפני שנתיים. כולנו אוזן לכבודכם. Oh,
live to love, you love to feel. בראבו, בראבו, רבותיי, לא התכוננתי לדבר כזה. לא ידעתי שאתם כאלה גדולים. תקשיבו, אתם לא תלכו. בגלל שזה כזה גדול, אתם תישארו לעוד שיר. אנחנו נעשה פה הפסקה, יש פה איזה אישה שצריכה לדבר איתנו, אבל אנחנו נחזור אליכם בסוף, ונרים פה את האולפן הקטן הזה בירושלים, לכבוד עם ירושלים שיגיע בקרוב. תודה רבה לכם מאוד מעומק הלב, זה רק, זה לא נחשב ביקור, אתם חוזרים לפה. הפסקה קצרה, וחוזרים לכם סולומון ועוד כמה הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 ושידור חי, ואנחנו רוצים עכשיו לדבר עם סיוון אלוני, שהיא נמצאת שם רחוק, אבל אני יודע שהיא פנויה. סיוון, מה שלומך? טוב, תודה רבה, עודד, מה שלומך? ברוך השם. את חברת הנהלת בפרויקט הייעוד המשותף שלנו, תסבירי לצופים מה זה אומר. הייעוד המשותף שלנו היא יוזמה שנועדה לחזק את תחושת הסולידריות והאחדות בעולם היהודי, על ידי חיבור קהילות יהודיות בכל העולם, לסט משותף של ערכים ועקרונות. בשלב הראשון של הפרויקט הבאנו בספטמבר לבית הנשיא 30 הוגי דעות, אקטיביסטים ומנהיגים יהודים מכל רחבי העולם, לדון בתכנים של מגילת הייעוד המשותף שלנו, שכוללת ערכים משותפים ומסרטטת חזון משותף לעם היהודי. ובמעמד הזה הנשיא ריבלין השיק את הטור העולמי של המגילה, כשהוא בעצם ביקש מצוות היהוד המשותף שלנו להביא את המגילה לכמה שיותר חברי הקהילה היהודית העולמית, בשביל שהם יוכלו לדון בתכנים של המגילה, ובשביל שאנחנו נוכל לשמוע את העדפות שלהם לגבי הערכים שמצוינים בה, ושבסוף השנה אנחנו מתכוונים לחזור לבית הנשיא ולהציג לו את התוצאות. יפה. אז בעצם אני יכול להגדיר את זה, זה מין חיבור בין היהודים בעם ישראל לבין היהודים בתפוצות העולם? בדיוק, ואפילו המטרה יותר רחבה היא לחבר את כל היהודיות, את כל הקהילות היהודיות ברחבי העולם יחדיו, עם סט משותף של ערכים שעובר כחוט השני בין כולם. הבנתי, ואין איזה שכנוע בעצם בסופו של התהליך שהיהודים האלה גם יעלו לארץ. לא, ממש ממש לא. אני חושבת שחלק חלק ממה שמייחד את היוזמה שלנו, היא בשתי דרכים. קודם כל, היוזמה היא, אנחנו מנסים להגיע לכמה שיותר חברים בקהילה היהודית העולמית, ולכן כמובן שהיוזמה היא מקוונת, היא דיגיטלית, היא נעשית באמצעות הרשתות החברתיות, כי זו הדרך להגיע באמת למספרים גדולים של חברי הקהילה. ודבר שני, אנחנו מדברים לקהילה היהודית ולכל יהודי בשפה שלו ואיפה שהוא נמצא. ואם אתה תסתכל על הערכים שאנחנו מדברים עליהם, מדובר על ערכים מאוד רחבים, מאוד כלליים, שיכולים לאחד את כולנו, ושכל אחד יכול למצוא את עצמו בהם. טוב, אני שוכנעתי. אני בעד. אז, יופי, התחלה טובה מבחינתנו. כן, נכון. איך הגעת לכל זה? מה הסיפור שלך, אחד בתוך כל העולם המיוחד הזה? האמת היא שאני מרגישה שהחיים שלי בעצם היוו גשר בין קהילות ובין מגזרים שונים, גם בישראל וגם בקהילה היהודית העולמית. אני באתי ממשפחה מאוד חילונית, מאוד ציונית. לא הכרתי שום דבר לגבי יהדות או לגבי המגזר הדתי עד גיל 18, שהלכתי למכינה ושם הכרתי אנשים דתיים בפעם הראשונה. אחרי זה היה ברור לי ש... כל מה שקשור לקירוב מגזרים, ובמיוחד בכל מה שקשור בנושא היהודי, זה מה שמעניין אותי. ואז הלכתי, מבחורה מתל אביב, הלכתי ללמוד מחשבת ישראל באוניברסיטה העברית. אחרי שסיימתי ללמוד, עברתי לניו יורק, שירתתי בקונסוליה הישראלית בניו יורק, בתור היועצת של דני דיין, השגריר שלנו בניו יורק. כן. והיוזמה הזאת, ואני מרגישה כבוד גדול להיות חלק ממנה. יש לנו כבוד גדול שהיית איתנו, כל הכבוד, שימח אותנו מאוד, אנחנו מודים לך מאוד, סיוון, ושתצליחי, אנחנו נמשיך לעקוב אחריך. זה עוד ניפגש. תודה רבה, תודה רבה לך. ועכשיו, תודה רבה, ועכשיו איתי כאן באולם, באולפן, איציק לוי, מה שלומך? אני צריך להגיד שאתה מדריך אגרוף תאילנדי לנוער מתמודד. חשוב שנאמר את זה. בין היתר, כן. בין היתר. קודם כל, אתה אלוף, היית שחקת בפתאי בתאילנד, נכון? לשעבר, כן. פתאי מול המלך תאילנד. נכון. אבל הדברים מאז התקדמו, השתפרו, חזרת בתשובה. כן. ובוא ספר איך הגעת למה שאתה עושה היום.
אז קודם כל, אחרי הרבה שנים שחייתי בחוץ לארץ, שהתחרתי בתחרויות באיגרוף תאילנדי, יצאתי לקורס מדריכים בחוץ לארץ, חזרתי לארץ, המשכתי בהדרכה, ודי חיפשתי לאיזה כיוון אני לוקח את זה. מצד שני, גם תהליך של התשובה, זה התנגש לי קצת עם האיגרוף התאילנדי, כי זה ספורט די קשוח, כן? וזה אסור? זה לא אסור. למה זה מתנגש? זה מתנגש, כי זה אלימות. יש בזה איזה פן של אלימות. בסופו של דבר שתיים עולים ונלחמים אחד מול השני. זה לא אמנות לחימה? זה אמנות לחימה, אבל אני די תחרותי. אז אתה יודע, הספורט התחרותי הוא בא מעמים שונים. זה פחות התחבר אלינו. וחיפשתי איך אני מעדן את זה כמה שיותר, ואיך אני עושה את זה בהרגשה שלמה, ולא תמיד עם יסורי מצב. רואים אותך איך היית פעם, דרך אגב, כשאתה יודע לך, כשאתה רץ בשטח, שתהיה מודע לזה. הנה, הנה, אתה שוב, שים לב, מתחרה פה עם כל מיני אנשים אחרים. כן, זה קצת מכות לו יותר. זה המכון שלנו בתל אביב, שאנחנו מדריכים שם. כן. אוקיי, אז ראית את הדבר הזה, ואז שיפרת את זה ושיפצת את זה ל... רגע, השיפוץ זה, בוא נגיד, זה הרבה מעברים בנפש, ששיתפתי הרבה את מורי ורבי, הרב ישראל יצחק בזנסון. כן. ועם הזמן הוא אמר לי משפט שמאוד מאוד חיזק אותי, והוא אמר לי שזה צמצום של הגבורות. אגרוף תאילנדי, וזה מאוד הסתדר לי. עם כל הגבולות, מצד אחד אתה לוקח תלמיד, אתה אומר לו, בוא, תילחם, ועד פה, כאן תעצור, כאן תעצור. אז אתה יוצא לו מין סוג של תבנית, שזה נכנס לו בתת מודע, שהוא לוקח את זה לחיים, שהוא יודע לעשות עצמו מעצרים וגבולות בכל מיני סיטואציות אחרים שיהיה לו בחיים, שהחיים מביאים עליו. והפריע לי הקטע התחרותי יותר, כי זה רק תחרות ותחרות ולהיות עלו וחגורות וזה, ואני מאוד הייתי שם בגלל זה, אבל אני מזמן פחות חיפשתי את זה. ונפתח לי איזשהו השם, התפללתי הרבה לקדוש ברוך הוא, ביקשתי ממנו, שאיר לי דרך אמיתית שאני ירגיש שלם בה שאני עושה את זה, ואיכשהו הזדמן לי לאמן חבר'ה בפנימיה, שזה נוער מתמודד, באים מכל מיני בתים, הרגשתי ישר חיבור אדיר. קודם כל, גם אני הייתי בפנימיה, בילדותי, בצעירותי, וגם אני עברתי מעברים, גדלתי בלוד, עברתי מה שעברתי בחיים שלי. אתה מכיר את לליבם. אז הרגשתי ממש חיבור מאוד מאוד, מאוד, מאוד עמוק וחזק, וממש כאילו ראיתי, הרגשתי חיות בעבודה איתם, וראיתי את השיפור שזה יוצא לתלמידים, אז זה נותן לי עוד יותר כוח. בהחלט. אבל אתה יודע, אני רוצה לך משהו, כשאני קצת מכיר את זה, שאלה, אבל אולי זו שאלה לא נכונה. בגלל שאתה, איך אמרת, זה קצת אלימות. אתה מביא נוער מתמודד, ואתה בעצם מלמד אותו להיות חזק באלימות, זה לא קצת סותר את ההתמודדות הזאת? נכון, זו שאלת השאלות. אז תראה, גם באמת, גם תורה, אומרים, זכה, ניסה לעשות חיים, זכה, אתה יכול להיות רשע גמור ותלמיד חכם. נכון. אז גם אותו דבר גם כאן. אתה יכול, כאילו, אם בן אדם שהוא אלים, רוב הסיכויים, הוא יהיה ברחוב, הוא יהיה יותר אלים. אם הוא יבוא אליי, אני אשתדל כמה שאפשר, איפשהו, כאילו, לעזר לו את זה. איך תרגיע לו את זה, כמו אתה בעצם מעורר לו את זה? קודם כל, המון המון עם אהבה. אני משתדל שלא יהיה אגו אצלנו בקבוצה. שהאווירה תהיה תמיד חיבור בין התלמידים. אם אין חיבור, זה לא שווה לי. שלא יהיה תחרותיות בינינו. שנהיה מגובשים, שנהיה אחד. תמיד נעזור אחד השני שם. וזה קורה ממילא. זה קורה ממילא שהוא בא לעוד אימון, וכיף לו, וטוב לו. אלו חבר'ה שאם שימו אותם עכשיו בלימודים, הם אימפראקטיביים. הם לא יכולים ללמוד. שימו אותם בחוג אחר. הם גם, כאילו, לא, לצייר, מחשבים. זה מוציא להם את ה... בדיוק, ותאמין לי שיש מזה המון המון פחות פציעות מבכדורגל. בהפרשים עצומים. כי זה על מזרונים, אתה שומר. זה על מזרונים, זה על מיגון, עובדים חלש, תמיד נזהרים, והם יוצאים משם מאוד מאוד שמחים, גם אני, כאילו שאני... הם לא משתמשים בזה אחר כך ברחוב? יכול לקרות, כמו שאמרתי מקודם. זה יכול לקרות דבר כזה, לפעמים זה הרבה קורה בהתחלה, בחודש הראשון, זה אצל ילדים קטנים, ואז זה כאילו, הם לוקחים את זה ישר, ואז זה מתאזן. בוא נגיד, רוב התלמידים שלי, בן פורת יוסף, זה תלמידים שיש שם שיפור ענק גם בלימודים וגם מבחינת יחסי אנוש, ובעיקר שהם יוצאים מאמינים בעצמם. הם כאילו משלם את התפיסה, את המודעות עצמית, בדיוק. לא רק את הביטחון, את המודעות עצמית, בדיוק. גם ביטחון, כי בן אדם שואלים ברחוב, זה במובן מחוסר ביטחון. אז פתאום הוא מקבל ביטחון, פתאום הוא רואה איך להתמודד, איך הוא רואה מה זה יכול גם לעשות, אז הוא באמת נזהר יותר. זה בדיוק הפוך. ממש, אבל גם יכול להיות יוצא דופן, כאילו זה יכול לקרות הפוך. מה עשית בזמן הקורונה, איך זה נפטר בקורונה? כל הסיפור הזה הרי היה קשה לאמן בקורונה. כן, אז באמת שלא אימנו בקורונה. הרבה השתדל לשמור, עד כמה שאפשר לשמור על קשר עם התלמידים. אין אימונים. לא היה, זה הרבה מוטיבציה. יש איתי עוד מאמן שהוא איתי ביחד, אז הוא העלה להם סרטונים של אימונים בבית, והשתדלנו לשמור על קשר כמה שאפשר. אבל באמת... אתה עצמך לא תתחרה יותר? לא. סיימת עם זה. אתה חייב להיות בתוך זה עד הסוף. אי אפשר חצי-חצי.
ואתה לא בתוך זה עד הסוף. אני מתאמן בשביל הכיף, בשביל הובי, לא תחרותי. לא תחרותי. מה, איך היה השינוי של החזרה בתשובה? מה, ראיתי אותך בתמונות פה, שלא התחלת עם הזקן. זה שינוי מאוד מאוד ארוך, שאני עדיין בתוך התהליך. למעשה, אם אני מסתכל אחורה, זה שינוי שהתחיל מגיל 12 אפילו, 11, בילדותי. אני זוכר שביקשתי מהרב, אני הלכתי לפני הבר מצווה. אני בא מבית מסורתי, עם הורים מסורתיים, מאוד מאמינים, קורא תהילים. יש לי את הזיקה הזאת, רק פשוט לא זכיתי לזה, להתחבר לזה עוד בגיל צעיר. איפה היה הסטארט שזה זכית? איפה זה היה? החיים הובילו אותי לחדור באפריקה כמה שנים, ליד אפריקה, קוראים לו ריוניון. ושם כאילו הייתי די בודד בערים, עם ים יפה וגם באיגוף תלנד, היה לי שם כמעט הכל. וחזרתי לארץ לחופשה, וחבר נתן לי ספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן. היה שם את הסיפור החכם והתם. ופתאום ראיתי שאני החכם, שאני מסתובב בכל העולם וחושב שהוא יצליח, ואני עדיין נשאר ריקני מבפנים. ומשם לקח עוד איזה 4 שנים, עד שזכיתי לפגוש את... להכיר את הרב בזנסון דרך חבר, תלמיד שלו שהעביר שיעורים בשוהם, איפה שההורים שלי גרים. והיה לי שיחה איתו מאוד מאוד מעניינת. והוא ליווה אותי עד החתונה, וגם היום ברוך השם הוא נמצא לצידנו בתל אביב. מאז כבר הכל השתנה. כן, ברוך השם, ברוך השם. זה תהליך ארוך, זה הרבה, כאילו, הרבה תפילות, כאילו, זה רק תפילה. אין, אי אפשר דרך אחרת, כאילו. גם זה... תפילה יובר, שוברת את כל הרקים. גם בחוץ לארץ הייתי נמצא באי הכי יפה בעולם, ביקשתי מהשם טוב, הערת לי שיהדות זה החלק שלי, אני רוצה עכשיו להתקרב. אבל איך אני יוצא מכאן? מה אני עושה? ופתאום הרבה תפילות, חודש, חודשיים, עם אותה תפילה, פתאום השם שלח לי שליח שהעיר לי ממש שאני חייב לחזור לארץ ישראל להתחיל מחדש. ברוך השם. טוב, תשמע, תמשיך להצליח עם הנוער ותשפר אותו, ויחד עם זה גם כולנו נשתפר יחד איתך, ושיהיה הצלחה. ותשמע, תענוג לראות את העבודה החשובה וההשפעה הזאת. בעזרת השם, תודה רבה. תודה רבה לך. קצת פרסמות מיד חוזרים עם הלהקה שלנו, להקת סלומון, ועוד הפתעה, אל תלכו לשום מקום. אנחנו איתכם, ערוץ 20, תקשיבו, אתמול היינו בשידור חי. ממש בשעה הזאת, בדיוק לפני 24 שעות, הזמנו לאולפן באהבה וכבוד גדול את ריקה רזל, שתספר על התרבות, איך שהתחיל לדבר והתחיל לעניין את כולנו, פרח, החשמל נפל, השידור נפל, סגרנו בעצם, לא נפרדנו, לא נפרדנו לא ממנה ולא שמענו, אמרנו אי אפשר. לא ידעתי אם לקחת את זה אישית, אם זה אנרגיה יותר טובה, לא, חס ושלום. לכן, מאז את המתוק, הזמנו אותה שוב לתקן את העוולה שהייתה פה אתמול, נתחילים מההתחלה, כאילו לא היה אתמול, ריקה, קדימה. איזה כיף. אז רציתי שנדבר על ענייני תרבות בצל הקורונה, מחאת האומנים, מה האומנים עושים בזמן הזה. נכון. ואיך... התחלנו עם זה אתמול. כן, ואיך האומנות גם יכולה לקרב בין משפחות. אז בעוד שכל השוק כבר מתחיל לחזור לשגרה... רק אנחנו לא. בתי ספר אפילו, אתמול הילדים חזרו לשגרה, לא יאמן. החנויות, הקניונים, האומנים שיצאו הראשונים משוק העבודה, כבר לפני פורים, לפני חודשיים, יותר מחודשיים, עוד לא רואים את האור בקצה המנהרה. ו-150 אלף אומנים מכל התחומים, מחול, מוזיקה, יצאו במחאה ומבקשים מהממשלה לעזור, לסייע, כדי שהתיאטראות וכל הגופים לא יקרסו. בסך הכל, תמיד האומנים שם, לעזור לנו, להיות שם, להפעיל את המורל הלאומי, לעזור למורל הלאומי, ועכשיו הם מרגישים שהם קצת ננטשו. אז... אמרו לנו ב-14 ביוני שאפשר להתחיל להתקהל. זהו, אז כרגע... אנחנו לא יודעים בדיוק איך להתקהל, אמר שיש שני כיסאות פנויים, מה דיברנו, אז זה שליש אולם וזה ברוך גדול. בדיוק, אז כרגע מדובר רק על ה-16 ביוני, זה עוד חודש שלם שרק אז יוכלו לעשות מופעים, וגם אז רק ששני כיסאות יהיו לא מיואשים לידך, זאת אומרת שיהיה לך ממש מקום מרווח וזה אחלה. שלא יציקו לי, אלא אם כן משפחה גרעינית, אם אני באה עם אשתי אני יכולה לשאת כבר. נכון, אשתך כן, אבל מעבר לזה, יש... השכנה יושבת בצד. דווקא הפרדה ועניינים, זה יכול... כן. בכל מקרה, אז זהו, אז השאלה שלי בכלל, איך זה יכול לקרות, גם מבחינה כלכלית, כאילו, איך זה יכול להסתדר, אם כבר ככה, לפעמים קשה לחסות את הוצאות של המופע, אז קל וחומר, כשיש רק שני שליש, כשיש רק שליש שמגיעים ומשלמים, זה לא ממש מסתדר. אז מה עושים?
נחיה ונראה, בוא נראה, נקווה שדברים ישתנו. אמן. בסך הכל אנחנו, זה דבר חדש, כל יום דברים משתנים ומתחדשים, אז נקווה שיהיו בשורות טובות. אמן. בינתיים, האומנים רוצים לשמור על קשר עם הקהל. נכון. ומאוד מאוד קשה, ואנחנו יודעים שלפעמים אנחנו חושבים שרק לקהל מאוד מאוד חשוב הקשר עם האומן, אבל באמת, שתדעו את זה, שלאומן ממש ממש קשה כשאין לו קשר עם הקהל, והוא ממש ממש חשוב לו הקשר הזה, ועושה הכל בשביל שיהיה לו קשר חם. ראינו דברים מדהימים בתקופה הזאת, כל מיני זומים למיניהם, כל מיני פייסבוק לייב. רואים פה את חנן בן ארי למשל, עם הילדים שלו, נכון? נכון, אז חנן בן ארי עושה כל יום שישי, באמת הוא עושה קבלת שבת, קרן פלס עשתה משהו מגניב, עם בפיג'מות בחדר שלה, גם משפחת סלומון עושים עוד מעט זום, אולי ידברו על זה, על ההתרמה שהם עושים. בכל מקרה, יש המון דברים ממש ממש מגניבים. קרן פלס, ומי זה? פגש אותי בסקי, גלשנו בלבן, אמר לי אם תסכימי גם אני מוכן. בכל מקרה, איזה יופי. יש המון דברים וכל מיני דברים יצירתיים שראיתי וזה ממש מגניב לראות. בכל מקרה, מי שלא רוצה וקשה לו, לפעמים אומן, נגיד, אין לו את הציוד בבית, או רוצה שיהיה משהו קצת יותר מקצועי, אז דניאל אלוני, שזה אולפן הקלטות שאני מכירה ויצא לי לעבוד איתם, אלוני נמצאים באישי, מושב אישי, שזה ממש ליד בית שמש. יש להם אולפן די גדול, והם מציעים בעצם לאומנים, בואו אלינו לאולפן, יש לנו במה, יש לנו סאונד, יש לנו תאורה, אפילו אשן כזה מגניב, שממש תרגיש כאילו שאתה בהופעה, ותקליטו את זה אצלנו, ותשמיעו את זה, תפיצו את זה לקוחות שלכם, לקהל שלכם. וזה נשמע לי גם פתרון ממש ממש מגניב. בינתיים, בואו נראה קטע של ניסים בלק. ניסים בלק הוא ראפר שעלה לארץ לפני 10 שנים, הוא התגייר, וגר היום בבית שמש. בואו נראה קטע קטן שלו. קדימה. אביסייל, everybody stand up. This is the world makeover. Mashiach will come take over. You ain't gotta be me or see what I see. All you gotta do is take a look forward. Lift up your eye to the sky. Spread out your hands. Say thank you, smile. Get them up, leave them up high. Yup, yup, pump up the volume every day. Stand in place, heart racing, no words to say. Pressure building, trying to hold my face. And my mind is drifting like not today. Wake up from everything. יפה מאוד מאוד, אני רואה שהוא ממש ראפר אמיתי. כן, הוא ממש ראפר אמיתי, הוא היה מפורסם ממש בארצות הברית, הוא היה כאילו, היה לו חיים אחרים, אתה יודע, ועכשיו יש לו חיים אחרים פה בארץ, וזה מגניב, ובאמת אתה רואה, זה מקצועי. הוא מפעיל את הקהל. הוא מפעיל את הקהל מרחוק, זה מקצועי וזה מגניב. וזהו, אז אם מישהו רוצה, דניאל אלוני מציעים את השירות הזה. מקסים. אז כל אחד יחמה, יכול כאילו אם הוא רוצה לבוא לאולפן שם ולעשות שם איזה נאמבר? כן, צריך לשלם על זה, אבל נותנים גם מחירים טובים ויכול להיות להתאים, לעשות אולי כמה להקות. אוקיי, יפה. אז זה רעיון. מה עוד קורה בתרבות? מה עוד קורה? רציתי גם להגיד שעל אף שילדים שלי חזרו אתמול לבית ספר והייתה שמחה מאוד מאוד גדולה, כן הרגשתי קצת צביטה כזה בלב, בסך הכל היה כיף להיות איתם, וכיף, והיה זמנים ממש מיוחדים. זאת אומרת, לא הרגשת איזה מנשה? עודד? הרגשתי את זה מאוד, מאוד. נכון, שזה היה משהו מיוחד. אשתי לא רוצה לחזור לחיים, רוצה שהקורונה, לא, חס וחלילה, לא יהיה, שכולם יהיו בריאים. לגמרי. אבל כן, לשמור על האווירה המשפחתית שזכינו בה. כל אחד שאני מדבר איתו אומר לי את זה, כי היה באמת תקופה כל כך מיוחדת, פעם ראשונה ששבתי עם הילדים, ועשיתי איתם ספורט יום אחד, יום אחד הוצאתי בלוקים של ציור, כולנו ציירנו איזשהו ציור. הרבה משפחות ראינו שהן נגנות ביחד. רציתי להראות קטע של משפחת סווייד, שאם אתה שמעת על חם מחמם בום, זה אבא של המשפחה, יוסי סווייד. בשנות ה-90 היה לו להקה, חם מחמם בום, להקת גרוב ירושלמית, והם באמת עשו ככה איזשהו משהו נחמד ביחד, כל המשפחה, האישה, אשתו והילדים. אז הנה, אולי נראה, אנחנו רואים את זה, רואים את זה, בבקשה. הנה. 1, 2, 3, and... אוקיי, אנחנו סיימנו פחות או יותר? עודד, אתה רוצה שנדבר על עוד משהו? מה את רוצה? יש לנו עוד זמן, כאילו, רואה? אש. יפה, יפה מאוד. הסאונד קצת חזק, אנחנו מגלות את זה קצת אצלנו, אבל המשפחה מנגנת וזה מרגש מאוד. אז מה לסיום נאמר? הקורונה עדיין לא תצליח לשבור לנו את התרבות עם כל הבלגן. אז אני אומרת, קודם כל בוא נזכור לתמוך באומנים, גם בתקופה הזאת, להחזיר להם את האהבה,
בכל מיני דרכים, בלייקים וזה, ולפעמים גם לתמוך אולי כלכלית אם אפשר. וכן, ולזכור את התקופה הזו, ולקחת את הדברים שהיה לנו בתקופה הזו, להמשיך איתה הלאה, ונתפלל לזמן טוב ומבורך ושגרה מבורכת. את המסעדות הקדימו, ואת הדברים של עולמות הקדימו, אולי גם הקדימו בכל זאת 14 השישי, וזה כבר יהיה כבר בתחילת יוני, ואולי יגידו גם שמבטרים על השני כיסאות ריקים, ואולי נוכל להתקהל כבר בעזרת השם ביוני, וביוני יתחילו ההופעות שהתרגלנו להם, ואהבנו אותו כך. מתגעגעים להופיע, מתגעגעים לקהל, האנרגיה הזאת שתכלס אין אותה, גם אם אתה... עם כל הזום, זה לא מספק אותנו. לא מספק אותנו. תקשיבי, אז דיברנו על תרבות, יש פה תרבות. פה באולפן שלנו יש כל יום תרבות. כן. והפעם אני התלהבתי קשות. את פה מכירה אותם, אני לא הכרתי. את האחים סלמון. גדלתי עם, זאת אומרת, אחותו גרה אצלנו בשכונה. אחות של מי של נחמן? קודם כל, הם גם משפחה מוזיקאית וגם אנחנו משפחה מוזיקאית. אז יש תמיד את הקשר הזה, את התחושה של התחרות. אח שלה היה בבית שלנו הרבה מאוד שנים. וואו. אהרון, גם יונתן. הם יודעים לשיר כך יפה שמקפיצים פה את האולפן בשמיים. אנחנו החלטנו לסיים את התוכנית משפחת סלמון. מתה עליהם. בסדר? אם רוצה לשבת, לרקוד, לשמוח, זאת אסור לרקוד ממש באופן הזה, אבל נסי לתת להם כוחות, כי אנחנו באדם בגדול. בגדול, בענק. ענק. אז בואו, מה אנחנו נשמע עכשיו? שיר שנקרא ווי זה עולם. ווייז זה עולם. הווייז פה זה עולם. שיר הומוריסטי על... אגב, דרך אגב, ראית שהווייז לא עבד כל כך טוב בזמן הזה, שמת לב? כי זה עולם. בוא נראה, הווייז זה עולם. בבקשה. חדש
נהדר, יש לי שתי בשורות. אחת בשורה טובה, אחת בשורה לא טובה. נתחיל עם הטובה. כן, תמיד. שהתאהבתי בכם קשות ואתם נהדרים. הבשורה הלא טובה, שבגלל זה אתם תעשו עוד שיר. זה לא טובה. רק אני אגיד לכם, שכם שלום, צופים יקרים. אתה יודע שהייתי מחר בשלוש פעם שידור חי, חדש, עם עוד הפתעות. ועכשיו, לתוך הסיום, עם הכותרות, שיר אחרון של משפחת סלומון, כי התאהבנו הם קשות. יאללה, קחו אותנו אל הסוף. יאללה. אז זה שיר שלקחנו איתנו ממקסיקו, שהיינו שם בכמה הופעות. קדימה. איך קוראים לו? לא סיוטו לינדו, מריאצ'י. מריאצ'י, בבקשה. Gracias a Dios y a la luna ya se dice.